ניצחון ב-15 נקודות. זה מה שהייתה צריכה קבוצת הנוער של קריית אונו כדי לזכות לראשונה בתולדותיה בגביע האיגוד. האווירה הביתית באולם רימונים הטריפה את השחקנים, ובמחצית התוצאה 44-30 לקריית אונו. המחצית השנייה כבר הייתה לפרוטוקול. שחקני קריית אונו שטפו את המגרש וסיימו את המשחק בתוצאה 85-56. זהו זה, הגביע הוא שלנו. קפטן הקבוצה יואב אבני הניף את הגביע שסידר לקבוצה עונה מושלמת. עלייה לליגה הלאומית לנוער, עלייה של תיכון בנץ ולליגת העל, והכינוח זכייה בגביע. צעדת האביב המסורתית. גם השנה השתתפו בה כמעט כל הארגונים והמוסדות הפועלים בקריית אונו. לפני שהחלו לצעוד, התכנסו הצועדים בפארק רייספלד, שם קיבלו את פניהם בובות ענק ומופע התעמלות. וכמובן, לכל צועד וצועדת, מחסה מפני השמש הקיצית. הצעדה יצאה לדרך, וכל הזמן ציפו לצועדים בסך הפתעות. כדוגמת תזמורת הנוער שנסע באוטובוס פתוח, לוליינים ועוד. התחרות בין הקבוצות השונות יצרה ססגוניות וצבעוניות. המסלול המעגלי הסתיים, ולצלילי תזמורת הנוער שירדה כבר מן האוטובוס, חולקו תעודות השתתפות וגביעים לקבוצות הזוכות. ולמי שנותר עוד אוויר, על הבמה עוד קצת הופעות של מיטב הנוער. לבושי לבן ועם זרים על ראשם חגגו תושבי העיר את חג השבועות. פארק רייספלד התמלא במאות תושבים וילדים שהביאו לפארק סלים עם ביקורים. כל גן הכין סל יצירתי ומקושט, שכל תכולתו תרומה לנזקקים. ריקודי העם המסורתיים והופעות על הבמה, וליהודים הייתה שמחה וצהלה. תערוכת סיום השנה של המרכז לאומנויות בקריית אונו התקיימה בספרייה העירונית. עבודות הציור והפיסול של האמנים והיוצרים בסדנאות השונות במרכז הוצגו לרעבה, וטקס חגיגי התקיים במקום. זה המקום היחידי מבין שלוחות המתנס של המדריכים שם קוראים מורים. ורחל וחסקל עושים שם שנים עבודה מדהימה, ובעצם מטפחים שם דורות של אומנים שאנחנו נהנים מהיצירות שלהם. ומגיעים מדי פעם לתערוכות שלהם. זו גם הייתה הזדמנות ראשונה להכיר את המנכ״ל החדש של המתנס, דורון חמו. זה פשוט מקסים, אני 3 ימים פה בערך, ואני גאה להיות שותף וחלק ומוביל של התהליכים היפים שבואו כאן בתחום האומנות.